להיות מול גבע עכשיו. אנחנו רואים פה מטוס אחד יווני, אני מנמיך לכיוון הים. אנחנו נעלה לחוף, נראה איך הוא ממלא מים. בהמשך אנחנו יכולים לראות מטוס שני ממש מתקרב למוקד של האש. זה הנקודה הזאת שאנחנו רואים היא בדיוק מול קיבוץ עין כרמל. זה קיבוץ עין כרמל וזה מושב גבע כרמל. המוקד הזה הוא בדיוק מול עין כרמל. אנחנו רואים את המטוס. אנחנו רואים בהמשך בצד שמאל, אנחנו יכולים לראות את כל הכרמל אפוף בעשן. יש לנו ענן עשן לכל האורך. נחזור למטוס רגע, נראה מה הוא, איך הוא מזה, לאן הוא טס. אנחנו רואים את המטוס מתקדם, עובר מעל קו הרכס. שאלה אם הוא ישבור עכשיו שמאלה, צפונה, לכיוון מוקד האש, או שהוא ממשיך במוקדים אחרים שהם לא ניתן לראות.